שלום, אני פרופסור דוד אלה מבית הספר לזואולוגיה באוניברסיטת תל אביב. גדלתי בשכונת נווה צדק, בה היה מיקומו הראשון של גן זואולוגי קסום, בו למדתי לאהוב בעלי חיים. אחר כך הגן עבר לאבו כביר, ושם עשיתי את צעדיי הראשונים במחקר. וכשהגן עבר לכאן, לקמפוס של רמת אביב, השלמתי בו דוקטורט, התמניתי לפרופסור, ומספר שנים הייתי מנהל הגן. בגן הזואולוגי אני לומד ומלמד על תבונתם של בעלי החיים בהשוואה להתנהגותם ותבונתם של בני האדם. שאלות כמו, האם הם אוהבים, שמחים וצוחקים כמונו, והאם יש להם תפיסה והכרה של משמעות המוות? מעניין, האם בעלי חיים יודעים שהם עתידים למות? האם הם מתאבלים? האם הם מבינים את הסופניות של המוות? אני בטוח שזה ירתק אתכם כפי שזה מרתק אותי.